יש פה טורניר מסורתי שכל שנה זה מתקיים. כל הכבוד על היוזמה, על אנשים שבאים לכבד את זה. כולם יודעים שדודי היה איש ספורט ותומך בספורט, ואנחנו שמחים שאנחנו יכולים לכבד אותו במעט שאנחנו נמצאים פה. כל משחק הוא קשה, אי אפשר לזלזל באף משחק. כמובן שמשחק בבלומפילד נגד בני יהודה, עם כל הלחץ שנמצא שם, שתי קבוצות צריכות את הנקודות, אנחנו צריכים לתת את ה-200% שלנו ביום שבת ונקבל ניצחון. היה לי בית חם בבני יהודה שאני מאחל להם רק בהצלחה, אבל עכשיו אני שחקן של מכבי חיפה, המטרה שלי לבוא ביום שבת ולנצח את בני יהודה. כן, אני שמח על זה, עבדתי מאוד מאוד קשה על זה כל התקופה שעברתי מאז שנפצעתי. זה היה תהליך מאוד מאוד ארוך, ואני שמח שהיה לי את אריק שהוא מאמן מצוין, והיה מזל שלי גם שהוא בתפקיד שלי, שהוא היה בלם, וזה עזר לי מאוד ונתן לי את כל התמיכה האפשרית וכל הצוות שנמצא איתו גם, ואני שמח על כך ואני אמשיך לתת כל כולי במגרש, ותמיד האמנתי ביכולות שלי ומה אני מסוגל לתת, ואני שמח על כך שאני מחזיר את זה במגרש, ואני עוזר, הכי חשוב שאני עוזר לקבוצה ולנצח בכל שבוע. אני וארק, הוא כל הזמן מדבר איתי, הוא כל הזמן מעודד אותי, כל הזמן מדבר איתי, הוא עוזר לי מקצועית, ויש בינינו קשר, כאילו, אני לא, אין בינינו כאילו שיחה שמשהו מסוים, אבל כל הזמן אנחנו בקשר ואני לומד ממנו ואני שמח על כך. כל שחקן צריך את התמיכה של הקהל. אני יודע שהיו טעויות, הייתי עדיין צעיר ואני עכשיו יותר בוגר, יותר מנוסה, ואני שמח שהקהל עודד ואנחנו צריכים את התמיכה של הקהל, וזהו, כולם מטרה אחת, וזרח את טובת מכבי חיפה ולנצח בכל שבת.